מי מחזיק נחש? ילד, רפאל, אתה מחזיק נחש, הראש שלו. אתה מחזיק את הראש. תהיה גיבור, חיוך יפה. תביא יד שלך שלו. כן, אתה מחזיק היה ראש שלו. לא חזק, כן בבא? רפאל? מה שואלים בטלוויזיה? תסתכל על המצלמה. תעזוב בראש, תעזוב בראש, תעזוב לו. עשית וידאו? קבל. תסתכל עליי. איפה הנחש? יש לי עונה, עינדי? תעלי חסבסי עליה. באיזה תפיסה יש לו? הוא עושה לך קשר? איפה הראש שלו? מצרי מחזיק נחש, נו מה, זה הגיוני. מצרי? איפה הסיסי, יא מעפן? 23, כי 22. איזה חמוד הוא הנחש. תעזוב אותו, תעזוב הוא רוצה להריח אותך. תסתכל לפה, רפאל, תסתכל עליי. תסתכל עליי. את לא ראית, את לא שמעת עליי. אבי, אתה רוצה גם? רוצה גם להביא פה? אני איך ראית הנחש בלי ששמתי לב. איזה לחץ. הוא מצחן. בוא נביקו. רפאל, תסתכל על אמא. תסתכל על אמא. תגיד לה, תעשה לה לייק. תעשה לה ככה. אמא. תעשה לי אמא ככה. עם היד. אבא, תסתכל עליי. היי. יאללה, גם אתם?